משחק מצוין שלנו, נכון שבדקה הראשונה ספגנו את השער הזה בנייח, אבל עדיין גילינו בגרות והראינו עוצמות היום שהייתי מאוד מאוד גאה לראות אותם מהקווים, כל רגע היינו במשחק ודיברנו על זה כל השבוע שאנחנו הולכים לפגוש קבוצה שהיא מאוד מאוד פיזית ומקשה ולא פשוט לתת פה 5 שערים ועשינו פה משחק אדיר, אני מאוד שמח, אבל זה עוד 3 נקודות, אנחנו צריכים להמשיך. האמת התעזבנתי על הרבע של האחרונה שלנו כי הזזנו את הכדור מאחור והלכנו אחורה. האחרונה. אתה יודע, אני רוצה לכבוש כמה שיותר. בסוף גם, אתה יודע, מסתכלים על יחס שערים וזה מאוד חשוב. ברבע של האחרונה הזזנו את הכדור לאחור וסרנו עם שריף וסתם דילגנו. אבל בסדר, אתה יודע, אפשר להיות חזירים. אמרתי, כולם באו היום בגישה מדהימה ודיברנו כבר מהבוקר עם השחקנים שאנחנו יודעים שאנחנו הולכים לפגוש קבוצה שהיא חזקה, שניצחה אותנו פעמיים, ובפעם האחרונה שהיינו פה הם היכו בנו, אבל אמרתי להם, בסוף זה תלוי בנו, אם אנחנו נבוא היום מהרגע הראשון, אנחנו נלחץ, לחצנו אותם, התנפלנו, הלחץ בעיבוד היה מדהים, הכנסנו כמות מטורפת של כדורים לתוך הקופסה שיש לנו שם את דין וגם את פרנזי, ושניהם עכשיו בכושר טוב, אמרתי, אנחנו צריכים להמשיך ככה.